יאללה. רואים טוב? כן. אז קודם כל, איך קוראים לחברה? קבוצת הפעל. הפעל. כן. אתם יכולים להתחיל. עכשיו, קבוצת הפעל, אנחנו מאוד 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 ממליצים, מעריכים, מכירים את השירות, את הזמינות, את החוויה, תמיד יש מענה בכל שעה, אנשים מקצועיים, רציניים, אנחנו ממליצים בחום רב, וכל מי שיעבוד עם הפעל זוכה לחוויה שהיא שונה לגמרי מכל מה שהוא הכיר עד עכשיו. אני מסכימה, בתור מנהלת משבנו של הקבוצה. היא הסמנכ"לית שלי, אבל זה בסדר. והמנכ"ל שלי, זה הכל טוב. השירות מעולה, תמיד זמינות. היום אני עובדת מול אדי, הוא זמין בכל שעה. אם יש איזה עובד שאנחנו לא מרוצים, הוא תמיד יחליף, הוא תמיד ישפר, הוא מקשיב לכל דבר, הוא מאוד אנושי, מאוד סימפטי, שמבחינתי הוא מייצג גם את החברה. אז אני מקווה שלא יהיה לכם הרבה עבודה, כי אנחנו רוצים שתעבדו איתנו בעיקר, אבל שיהיה בהצלחה. בסדר.